געגוע, פתאום בחרדה שלנו, תומכי טרור, מצביעים פה, ואומרים את דעתם, מכנים את חיילי צבא הגנה לישראל, צבא נאצי. Thank you.
Thank you.
Thank you.
תוכלו לדבר כמה שאתם רוצים. נראה כמה זמן תוכלו לדבר. רק את המשלום שלך. תוכלו לדבר גם. Come on.
התוכן הדברים שהולכים להיות באירוע. אירוע כזה לא ניתן שיקרה אותה בחיפה. לא ניתן. Amen.
Thank you.
Oh!
בשביל שני צופים. Thank you.
חסרים מסתובבים ברחוב. כן, כן, כל מי... אני לא יודע, אבל כל מי שמדבר איתי על זה, אני אומר, תגיע. אתה רצית שינוי? אוכל הקרדה. אוכל הקרדה. אוכל הקרדה. חברים, אני נאלץ לנסוע, יש לי פגישה בבאר שבע.